Dai, vai. Good job, guys! Thumbs up, everybody! עכשיו הם ימשיכו אותה, תראה. כדאי להם, זה מסלול יותר ארוך. כמעט לגימול השני. הם נתקעו, לקחו להם המון זמן. הם נתקעו. בגלל זה, כי לקחו להם המון זמן. תמשיך ישר, ישר. מה הם עושים? בגלל זה הוא מסתכל אחורה, שהיא איבדה משום. מה אתה חושב, שהם היו את השנייה אחרי, אני לא הבנתי איך הם לא מגיעים. נו, זה יגיע. יופי, מה הם לגמרי הולכים לנהר, הם יעברו את הגשר גם, אתה תראה. הוא תפס את המשות היום? איך הוא נת מתוך זה? זה מים רדודים, יובל! זה מים רדודים, זה לא מים עמוקים. הם הלכו, הם עברו את הגשם? לא. תקשיבו, כבדי על הראש.
ja nooit gezien. Missed too.